אז אנחנו כאן נמצאים עם האי-טרנספורמר, טאבלט הראשון של אסוס עם האנדרואיד 3 בישראל, כמובן כולל תמיכה מלאה בעברית. אנדרואיד 3, מערכת הפעלה שתואמת מכשירי טאבלט בעיקר. אנחנו ניכנס כאן לכמה תוכנות שאנחנו נראה את הייחודיות שלהם, כמובן למכשירי טאבלט. אנחנו מגיעים פה עם מסך 10.1 אינץ', מגיעים עם מעבד ליבה כפולה של NVIDIA Tegra 1 ג'יגה הרץ. איזה רזולוציה המסך? המסך ברזולוציה של 1280x800. יותר מהאייפד. יותר, טיפ טיפה יותר מהאייפד. אנחנו מדברים כאן על, על שני מצלמות, מצלמה קדמית לשיחות וידאו, מצלמה אחורית 5 מגפיקסל. אנחנו מדברים כאן על מכשיר עם יציאת HDMI ויציאת מיקרו SD לזיכרון. מחשב מאוד מאוד דק, 680 גרם בלבד, יחד עם סוללה של 9 שעות עבודה. מעבר לכל זה, ואחד היתרונות הבולטים שלו, זה המקלדת של הטרנספורמר. כאשר המקלדת מגיעה מעבר להיותה מקלדת, גם עם מחבר וגם עם סוללה של עוד 7 שעות עבודה, וקליק אחד בלבד, אנחנו מקבלים כאן מחשב שיכול לשמש אותנו כמחשב נטבוק לכל דבר. מחשב שאפשר להסתובב איתו, שאפשר להתנהל איתו. יש לנו עבודה, אנחנו פשוט מקלידים בצורה שכזו, כמובן גם עם עכבר כאן. וזה בעצם נותן את הפתרון האידיאלי לכל מי שרוצה לעבוד גם עם מחשב, גם לכתוב מסמכים, גם לעבוד על מיילים, כמובן אינטרנט, משחקים, שירים, כל מה שמעבר. המחשב הזה מגיע עם מסך קפסיטיב IPS מאוד מאוד איכותי. גם מי שרוצה לשחק משחקים, אתה כאוב עליי. משחק מדהים. ברזולוציה מאוד מאוד גבוהה, איכות מסך במגע מצוין. כמה זמן סוללה יש למכשיר? הסוללה מגיע עם 9 שעות, המכשיר מגיע עם 9 שעות סוללה ועוד 7 שעות בדוקינג. זה המכשיר מאוד מאוד קל, מאוד מאוד אלגנטי, מאוד מאוד מעוצב, רמקול עם SRS סטריאו, תמיכה ב-5.1 למי שיש. תמיכה בפלאש מגיעה מובנית או שצריך להוריד אפליקציה? תמיכה בפלאש, מגיע עם פלאש 10.1 כבר בא בילט אין. כמובן כל האתרים שהם אתרי פלאשים למיניהם, אז הוא תומך בלי שום בעיה. זאת אומרת גאדג'טי? איך? גאדג'טי. בוודאי, כמובן תמיכה במקלדת בעברית. הנה, כמו מופיע פה. גאדג'טי. עכשיו מחפש אותו בגוגל. מלאה, כמובן. כל הפרסומות עולות, מכבידות, מעמיסות, עושות לנו בלגנים, אבל הוא יודע להתמודד עם זה בלי בעיה. המהירות עליה כמובן תמוכה ברשת האלחוטית שנמצאת כאן. כמה זיכרון רם יש לו? הוא מגיע עם 1 ג'יגה. 1 ג'יגה, עובד בצורה מאוד מאוד יפה ואלגנטי, כמובן תמיכה בפלאשים. זה זמין החל ממחר בחנויות בישראל? זה זמין החל ממחר בחנויות בישראל. השקה הראשונה אנחנו מתחילים ברשת באג, אופיס דיפו ו-KSB. מה המחיר? מחיר 2490 שקלים כולל מע"מ. כאשר המקלדת במהלך חודש הבא נשווק אותו, שהמחיר הוא טרם ידוע, סדר גודל שבאזור 600-700 שקלים. ותהיה גם חבילה של שניהם ביחד. תהיה חבילה של שניהם ביחד שתוזיל אותו באזור 200-250 שקלים לצרכן עצמו.